פה אנחנו ניכנס עכשיו לבית סטנדרטי של 3 חדרי שינה, 2 חדרי שירותים, 2 car garage, בלי בריכה. כל הבתים שהראינו ונראה, כולם יושבים על דונם אחד, רבע אקר, אז בואו ניכנס ונראה אותו. יש תמיד את הדרייבווי פה בכניסה שנכנס לתוך 2 car garage. הבית הזה עבר שיפוץ לאחרונה ומוזכר כרגע $875 לחודש. יש לנו פה בכניסה בצד שמאל חדר נוסף, נקרא דן, שזה חדר למשרד, מחשבים, אצטרה. כל הרצפה הוחלפה פה, הכל חדש. שמנו פה טייל בכל הבית. הבית נורא הרבה מאוד אור, מואר כל הזמן. יש פה חלונות מאוד גדולים ומיד אחרי זה חצר מאוד מאוד גדולה. אתם יכולים לראות את כל האפליינסס, המקרר, סטיינלס סטיל, מאחורה בפנים, אחרי המטבח אתם יכולים לראות את המכונות כביסה. ומשם אנחנו ממשיכים פנימה, אנחנו נכנסים לתוך ה-car garage. כמו שאתם רואים, 2 car garage, מקום לשתי מכוניות. אוקיי, אנחנו נמשיך פה דרך המטבח, ניכנס למאסטר בדרום. אתם רואים, יש פה חדר שינה, יש פה הרבה מאוד מקום לאחסון. ופה השירותים, שירותים סטנדרטיים פחות או יותר. יש לנו פה אמבטיה עם מקלחת, והשירותים פה מאחוריי. בואו נמשיך עכשיו, אנחנו ניגש לראות את חדרי שינה של הילדים. ובדרך נראה פה את השטח בחוץ. כמו שאמרנו, הבתים האלה יושבים על דונם שלם, חצר גדולה, מגודרת במקרה הזה. מאוד נוח, עוד פעם, לבעלי כלבים, ופה אחוז מאוד מאוד גבוה של הסוחרים באים תמיד עם כלב או 2 לפעמים. הנה שתי החדרי שינה של הילדים. הם בנויים בצורה כזאת תמיד שיש לנו שירותים בין שתיהם, ולשתיהם יש גישה לאותם שירותים. והנה פה החדר שינה השלישי. הגודל של הבית גם כן בסביבות 220 מטר מרובע, כולל 2 מגרשי חנייה. סך הכל מאוד מרווח, על שטח מאוד מאוד גדול, הכל משופץ מלמעלה עד למטה. הבית הזה לפני חודשיים היה במצב ממש לא יפה, ועכשיו הכל חדש ומוכן. מוזכר ב-875, הדיירים עוברים לפה בעוד 3 ימים. זהו, אתם יכולים לראות תקרות מאוד גבוהות. הבתים האלה היו, לפני מספר שנים, היו מושכרים בסביבות $1,500 לחודש, והיום אנחנו משכירים אותם בסביבות 850, 875. לפני שנה הזכרנו את הבתים האלה ב-750 או שנה וחצי, זאת אומרת, אנחנו רואים עליית מחירים שעולה ועולה כל שנה. אנחנו משכירים את הבתים האלה בדרך כלל רק לשנה, מאותה סיבה בדיוק, שאנחנו רוצים בסוף השנה לנסות ולהוסיף עוד כמה אחוזים לשכירות. וזה דבר שאנחנו עושים בכל הבתים. יש לנו כרגע בערך 200 ומשהו בתים שאנחנו מנהלים, נקנו בשנה וחצי, שנתיים האחרונים, ובכולם אנחנו מכניסים דיירים תמיד לפי חוזה של שנה. כל מי שנכנס לשנה תמיד מעריך עלה.